אני מזמינה אותך ככה לשכב בנוח, להתמקם. את יכולה לשכב על הגב או על הצד, מה שמרגיש לך הכי בנוח. אם את שוכבת על הגב, אני ככה ממליצה לך לשים כרית מתחת לברכיים. ואם את שוכבת על הצד, אז לשים כרית בין הברכיים, בין הרגליים. ככה לאט לאט נמקם את האיברים. לקחת שאיפות, נשימות, ואם בא לך להוציא כמה הנחות כדי להיזרק אל המזרון, למיטה. ובזמן שלך אני מזמינה אותך לעצום עיניים ברכות, בנעימות. לקחת שאיפה דרך האף אל חלל הבטן, אל הבטן התחתונה, ונשיפה ברכות לאט לאט. אני מזמינה אותך לשים תשומת לב בנשימה שלך, מה שלומה, איך היא. איך הנשימה הטבעית שלך. וככה את יכולה ליזום עוד כמה שאיפות טובות אל חלל הבטן התחתונה. ואם בא לך להוציא איזה הנחה, איזה קול שמרגיש לך, שמשחרר ממך, פורק. ככה אני מזמינה אותך לקחת את שתי כפות הידיים ולעטוף את הפנים שלך. איך שמרגיש לך מעין כמו חיבוק, עיטוף, ליטוף. ממש תנשום אל בין כפות הידיים, אל התחושה המחבקת. וככה בנעימות להעביר את כפות הידיים לאזור החזה ולנשום על בין הידיים. שאיפה למלא, נשיפה להרפות. את יכולה לראות ולהרגיש אם נעים לך להשאיר את הידיים עומדות על בית החזה, או אפילו לנוע איתם קצת. לפתוח, לנשום, להרחיב. אני מזמינה אותך ממש באמצע של מרכז החזה, בין השדיים, ממש מתחת אפילו. יש שם את צ'קרת הלב, מקלט השמש. זה אזור מאוד מאוד רגיש, אז אני מציעה ממש בלי תנועה יותר מדי, ממש רק להניח שם את הידיים. נתלת לשם איזה תשומת לב של נשימה, להרחיב על בין הידיים. יש לנו שם הרבה חסימה, גם ביום הרגילים וגם במיוחד עכשיו. אז ממש ברכות, בעדינות. וככה את יכולה לראות איפה יותר נוח לך, אם לשים את הידיים על אזור הרחם או במקום אחר שהם יוכלו ככה להרפות, להיות כבדות. ורגע לפני השינה אנחנו ככה ניתן לעצמנו חיבוק ולגיטימציה לתחושות שעברו בנו היום.
שעוברות בנו בימים האלה. וככה, אם אנחנו מגיעות לאזור שמרגיש לך כואב, לא נעים, אז אני מזמינה אותך להביא לשם הרבה חמלה, בלי למצוא פתרון, ממש לתת שם איזה חיבוק רך ואוהב, לתת לו לגיטימציה. בלי שיפוטיות, ממש להיות שם יחד איתך. ואנחנו לאט לאט נעשה סריקה על הגוף, ואנחנו גם נחבק וגם נרפה את הגוף אל המיטה, אל המזרן, אל השינה. אז ככה אני מזמינה אותך לתת את תשומת הלב שלך אל הראש, להרפות את בין הגבות, את המצח. את יכולה ממש לכווץ את המצח ב2 שניות ולשחרר. לכווץ את המצח ולהרפות, לשחרר. ונעבור אל הלסת. נכווץ, ממש נרגיש את הלסת מכווצת ולשחרר. נכווץ את הלסת, לנעול אותה חזק ולשחרר. ממש תרגישי איך הראש שלך נעשה כבד, איך הצוואר שלך נעשה כבד, כתפיים כבדות אל המיטה. אם את מרגישה עדיין שהן אוחזות, את יכולה גם אותן לכווץ ממש אל האוזניים, ממש להרים ולשחרר. ושוב להרים, לכווץ את הכתפיים ולשחרר, ממש שהן יהיו כבדות על המזרון, הזרועות כבדות, כפות הידיים נוחות כבדות, הגב כבד, הגב התחתון כבד על המזרון. אנחנו מגיעות לאזור האגן, לאזור שהוא רגיש גם בדרך כלל ועכשיו יותר מתמיד. ממש כל המערבולת הזאת שאנחנו עוברות בימים אלה ממש נוכחות לנו באגן וברחם, ואולי גם את מרגישה אולי בימים האחרונים יותר את הירכיים או את אזור המפסעות או את אזור הפות או את אזור הרחם. אז ככה אנחנו ניתן התייחסות רגע לאזור הזה, וניקח שאיפה טובה, מלאה בחמלה, מלאה באהבה, בחיבוק. אל אזור האגן. תכווני את הנשימה שלך בראש, ככה אל הרחם, אל האגן, תרחיבי. ובנשיפה להרפות אל התוך האגן שנעשה כבד יותר. שאיפה אל אזור הרחם, אל האגן. אם יש לך שם מקום שהוא בעיקר מכווץ, אז ממש תוכל
לקחת לשם את השאיפה, לשם את החיבוק, לשם את החמלה. נעטוף אותו ברוך, בנעימות. שאיפה ובנשיפה להרגיש איך האזור הזה מתמסר אל החיבוק הזה, אל המרחב שאת מאפשרת לו. ממש תרגישי איך האגן שלך נעשה כבד יותר. ולאזור הירכיים שנעשות כבדות, הברכיים, אפשר ממש לכוון אליהן נשימה בחיבוק והרבה רוך לעומס שהן סוחבות עליהן. ולהרגיש אותן מרפות, כבדות, נינוחות. ולשוקיים שאיפה ונשיפה כבדות על המזרון. אזור הקרסוליים והעקב. בנוחות, בכבדות. כף הרגל כבדה. אם יש איזו הנחה שבא לך להוציא, איזו שאיפה טובה, נעימה, רכה. את יכולה להגיד לעצמך תודה לי. על שאני מחבקת אותי, על שאני נותנת לעצמי לגיטימציה להרגיש את מה שאני מרגישה, לחוות את מה שאני חווה. ואת יכולה להניח לעצמך כוונה ללילה הזה. ואני מזמינה אותך ככה להעלות עוד 5 דברים שאת מודה עליהם היום. ממש לחייך חיוך ככה פנימי ורך. ואת יכולה לאחל לעצמך לילה טוב, לילה של שינה, של נשימה, של מילוי מצברים, מילוי אנרגיה, משאבים, לילה של רוח, של חיבוק. לילה נעים, לילה של טוב.